היי לכולם, כיף להיות פה שוב. בפעם הקודמת עמדתי על במה, הלכתי הלוך ושוב ועשיתי כושר, ואני חייבת להגיד שאני כבר שנה יושבת בריבועים בזום וזה די מציק, אז אני ממש מחכה למפגש הפיזי הבא, ואני אבוא שוב אביבה, כי אני רוצה עוד פעם לעמוד על הבמה ולא להיות בריבוע, בסדר? טוב, אחלה. אז היום אנחנו נדבר, נתתי להרצאה שלי את הכותרת המאוד יומרנית, שאיך להיות invaluable employee. אז אני לא אגיד איך להיות הכי invaluable, אבל אני אדבר בעיקר על תקשורת, ואני אתחיל אולי בשר למצגת שלי, אני חושב שזה יהיה רעיון טוב, חכו שנייה. אוקיי, רואות? רואות היטב. אז המצגת יש שם מאוד ארוך, להיות invaluable employee, או בסאבטייטל זה בעצם כמה טיפים פשוט, טכניקות תקשורת, שהפכו אתכם לבן אדם שכולם רוצים להיות איתו בצוות. אוקיי? אז יש לי הרבה יומרה פה, ואני מקווה שבאמת הדבר הזה יישא פירות. אני רוצה לתקן אותך, חביבה, אני לא מביאה צ'קליסים, אני יותר מביאה אלגוריתמיקה משוכללת, וגם הפעם אני אביא אלגוריתמים מורכבים, כמו בפעם הקודמת, שעשיתי כאן הרצאה. אני אציג את עצמי ממש בכמה מילים. אז אני הייתי הרבה שנים VP R&D בכל מיני חברות, איזה 12 שנה, לפני זה ניהלתי פיתוח בעוד חברות. בקיצור, המון שנים אני מנהלת פיתוח. לפני 3 שנים עשיתי משהו מאוד מפתיע ויצאתי לדרך עצמאית. אז אני ב3 שנים אחרות אני עצמאית, אני מנטורית ויועצת למנהלי פיתוח ולתהליכי פיתוח, ומאוד נהנית מהקריירה השנייה שלי. ומה שאני עוד עושה בזמני הפנוי וממש בשביל הכיף, זה באמת התחלתי בשנים, גיליתי שאני גם יודעת לדבר בפני קהל, ואני מדברת על ניהול ועל קריירה ועל דיברסיטי, וזה הכובע שלי כאן. ובתמונה הזאת אני, למי שלא זיהה. ובכל התפקידים שמילאתי, ועכשיו אני רוצה לחבר את זה למצגת של היום, יצא לי לראות הרבה פעמים איך נקודת המבט של העובדים והמנהלים היא שונה, ומסתכלים על הדברים בצורה שונה. המטרה של השיחה שלנו היום זה קצת לתרגם ולחבר בין העולמות, וללמד אתכם איך להיות, אתכן, נכון? ראיתי גבר אחד בקהל, אז אני אגיד בלשון נקבה, להיות עובדות מצטיינות מול המנהלים שלכם, ומול האנשים שאתם עובדים איתם מטריציונית, שזה בעצם מיומנויות תקשורת שהוכיחו את עצמם עם השנים, והן חשובות במיוחד בימים שעובדים מהבית, שבהם כל התקשורת נהיית יותר מורכבת והרבה פחות בין אישית. כמו שביבה אמרה, אני אתן היום צ'קליסטים, אלגוריתמים, נוסחאות, לא משנה מה, אבל באמת ניסיתי לפרק את זה לגורמים כדי שאפשר יהיה ללכת וליישם את זה, אז תחזיקו חזק. טוב. אז תעשו מיוט שאני אוכל לדבר. אז בעצם... מירי, הפרעה קלה, כי לא הספקנו להגיד. אם יש לכם שאלות, תכתבו אותם בבקשה בצ'אט, בסדר? ואנחנו נקריא למירי בזמן הרלוונטי. אחלה. אז בעצם, כשאני אומרת מה זה invaluable employee, עובד מצטיין למה הכוונה, אז יש כמובן המון המון אספקטים לזה, ואני לא אעבור על כולם, אבל היום אני רוצה להתמקד בנושא אחד, בתקשורת אפקטיבית. עם המנהל הישיר, עם מנהלים מטריציונים שאתם עובדים איתם, ועם קולגות. ויש לתקשורת הזאת כמה מאפיינים שאני אפרט אותם לגורמים, וכמובן בימי עבודה מהבית יש דגש מיוחד על המיומנויות האלה של תקשורת. אז מה אנחנו בעצם נלמד היום? אז אנחנו נדבר על כמה דברים. קודם כל, איך להבין את המשימה, אוקיי, כמו שצריך, ואיך לדווח סטטוס, אוקיי? זה נשמע נורא קטן, אבל זה אחד הדברים שהכי גורמים לויזיביליות מצוינת בעבודה. איך לפתור בעיות? זה נשמע גדול, אבל אני אדבר על הפן התקשורתי של פתרון בעיות.
איך ומתי לעשות אסקלציה או אומנות האסקלציה, ואיך לקבל נקודות בונוס, אוקיי? על ידי תקשורת מצוינת. אז אלה הדברים שנדבר עליהם היום, ובואו נתחיל להיכנס לראש של המנהלים שלנו שאנחנו עובדים איתם. ובעצם בואו נסתכל, הבחורה הזאת, זאת המנהלת שלנו, שנראית מאוד מודאגת, ונשאלת השאלה למה היא מודאגת. ובעצם יש כל מיני דברים שמנהלים מודאגים, ואני אומרת לך את הניסיון שלי כמנהלת, וניסיון של הרבה מנהלים שאני עובדת איתם. המנהלים בסך הכל רוצים שהעבודה תתבצע בצורה טובה, אוקיי? ושהם לא יצטרכו להתעסק עם זה כל כך הרבה. אוקיי? יש להם המון צרות על הראש, יש להם פוליטיקה ארגונית, ויש להם ישיבות עלה, ויש להם כל מיני צרות, והם רק רוצים שהעבודה תתבצע בשקט, וזה בעצם מה שכל מנהל רוצה. מה המנהלים אוהבים? הם אוהבים שהעבודה מתבצעת ושיש להם שקט. מה המנהלים לא אוהבים? הם לא אוהבים הפתעות, במיוחד לא שההפתעות הן רעות, והם לא אוהבים אסקלציות. מה זה אסקלציה? אם מישהי לא מכירה את המילה, זה יש לי בעיה ואני מציפה אותה למנהל שלי ולהגיד תעזור לי לפתור אותה. אוקיי? זאת אסקלציה, אנחנו מדבר היום המון על אסקלציות. מנהלים לא אוהבים אסקלציות, ואנשים שעושים הרבה אסקלציות, זה אחד הדברים שגורמים למנהלים הרבה כאב ראש, כי המנהלים הם בסך הכל אנשים בשר ודם, והם רוצים שקט. אני אומרת את זה ככה קצת בציניות, אבל זה נכון, גם למנהלים ישירים, גם למנהלים מטריציונים, וגם לחברים שלכם שכל אחד רוצה לעשות את העבודה שלו. אוקיי? מה שמבטא לשאלה, מה חברי הצוות שלכם רוצים? אז בערך אותו דבר, אוקיי? אם נסתכל על מנהלים מטריציונים שעובדים איתכם, זה יכול להיות מנהלי מוצר, מנהלי איכות, אנשים מהגילדה, נכון? בוויקס, או אנשים שהם קוראים להם בכל מיני טייטלים כמו סקראם מאסטר, או מנהל פרויקט, זה הם כולם בתפקידים ניהוליים שהם רוצים לדעת מה קורה איתכם, אוקיי? ואיך אתם מתקדמים ומה הסטטוס שלכם, ותכלס הם לא רוצים לדעת, הם רק רוצים שהעבודה תעשה, נכון? החלום של כולם זה שיהיה שגר ושכח, שנגיד שכל אחד יהיה ברור לו מה לעשות ושהוא יעשה את זה, מה כל כך מסובך, נכון? מה כל כך מסובך שרק כל אחד יעשה את העבודה שלו ויהיה בסדר, אבל בפועל זה כמובן לא קורה, ויש המון אנשים שעסוקים בלראות איך הדברים האלה קורים, וחלק עם זה זה פירס שלכם, אז זה מהנהלים המטריציונים, אבל יש עוד אנשים, למשל אנשים שאתם תלויים בהם, או אנשים שתלויים בכם, למשל אם יש שתי מתכנתות שיש ביניהם איזושהי אינטגרציה, או אם יש אנשים שתורמים למוצר המשותף, וזה לא משנה אם זה אפיונים או עיצובים או API'ים או כל דבר אחר, כל הדברים האלה שיש ביניהם אינטגרציה, אנחנו צריכים לסמוך אחד על השני, שכל אחד יעשה את החלק שלו ושיהיה אותו בזמן. והדבר הזה מורכב, והבעיות מתחילות כשהדברים לא מגיעים בזמן, וכשהאינפורמציה לא זורמת בצורה טובה. אז מתחילות כל הבעיות בתוך הצוות המצומצם והמורחב. אז גם הפירס מעניין אותם בעצם אותם דברים, וגם הם רוצים שקט, הם רוצים לסמוך על זה שהעבודה שלכם תגיע בזמן, ושאם יש בעיה הם ידעו. אז המצגת הזאת תהיה בעיקר על הזווית ראייה של המנהלים, אבל תזכרו שבעצם מדובר כמעט על כל האנשים שעושים איתכם אינטראקציה, שכולם רוצים את אותו דבר. אוקיי. שנייה, אני דיברתי על העבודה מהבית, רגע, איזה שקט ברח, שקף ברח לי, כן. כשכולם עובדים מהבית, אז כל הדברים קשורים לתקשורת ולמידע מחמירים. המנהלים מתחילים לפתח חרדות, כמו למשל, היום קצת התרגלו, אבל האם עץ נופל ביער, האם הוא משמיע רעש, עובד שעובד מהבית, האם הוא באמת עובד, כשאני לא רואה אותו, איך אני באמת יכול לדעת מה קורה? איך הבעיות נפתרות כשאני לא שם? אז אלה חרדות שמנהלים, ואחד הדברים שאנחנו מדבר עליהם זה איך להרגיע את החרדות האלה. טוב, אז מה אתם יכולות לעשות כדי להרגיע את המנהלים שלכם? אז אני אומרת כאן שהדבר שעליו אני הולך לדבר היום זה איך להרגיע את כולם, להרגיע את המנהלים, להרגיע את המנהלים האינטרציונים, להרגיע את הבירים.
וכל ההרגעה הזאת נעשית על שלושה גורמים, שבעצם דרכם אתם משדרים שאתם עושים את העבודה ועושים את המקסימום. והגורמים האלה שילבו אותנו לאורך כל השיחה, הראשון הוא ownership. אני אגדיר ownership, זה בעצם לקחת אחריות מלאה על מה שאתן עושות מההתחלה עד הסוף. אוקיי? לא להשאיר את זה לאחרים. שיהיה ברור לכולם שאתם, מה שנקרא, על זה, מההתחלה ועד הסוף. העמוד השני שהשיטה נשענת עליה זה פרואקטיביות. זאת אומרת, כשיש לכם בעיה, תפעלו כדי לפתור אותה, גם אם הבעיה היא לא שלכם אלא של מישהו אחר. והעמוד השלישי זה שקיפות, והשקיפות זה אומר לדעת לתקשר סטטוסים בצורה בהירה, בזמן, כשברור בצורה פשוטה עם מעט מילים שמשדרת את האסנס של הדברים. כשעובדים מהבית, השקיפות הזאת הופכת להיות אחד הדברים הכי חשובים, ואפילו אנחנו צריכים להתקן ולשקף מעבר לרגיל. אז על זה אנחנו הולכים לדבר היום, וזה הדברים שירגיעו את את המנהלים שלנו ואת כל סובבנו. טוב, אז הדבר הראשון שאני מציעה לכם לעשות, זה להבין שהבנת הבעיה זה אחריות שלכם. עכשיו זה מצחיק, אני עושה הרבה סדנאות למנהלים צעירים, ואני תמיד מסבירה להם שאחד מהדברים שמנהלים צריכים לעשות זה להסביר את המשימה בצורה ברורה. אבל דווקא לכם, נגיד שאתם מייצגות את דרג העובדים, למרות שבטח יש לכם גם מנהלות בגלל, אני אומרת שהתפקיד שלכם זה להבין את הבעיה, גם אם לא מסבירים לכם אותה טוב. ומה זה להבין את הבעיה? את המשימה. זה כשמסבירים לכם לקחת על אחריותכם להבין מה הקונטקסט של המשימה, מה סדרי העדיפויות של המשימה, איזה בעיית על פותרים, לא רק מה המשימה, אלא מה הבעיה הגדולה שצריכה להיפטר, כי יכול להיות שתביאו פתרונות יותר טובים לאותה בעיה, ובעצם זה אחריותכם להציע אותם. איזה פעולות צריכות להתבצע, מה זה ה-definition of done של המשימה, כמובן, מה לוח הזמנים של המשימה, למתי צריך את זה? זה אחד הדברים הכי חשובים, ואנחנו נסתמך על זה הרבה במצגת הזאת, כדי לעשות שקט ולהרגיע את המערכת. ודיו דייט זה לא רק מתי המשימה צריכה להסתיים, אלא גם למשל, אם יש לנו ממשק עם מישהו אחר, מהי נקודת הממשק ומתי היא צריכה לקרות, אוקיי? כי גם מישהו אחר יש לו לוח זמנים שצריך לסנכרן. אז כל ההבנות האלה זה אחריותכם, אוקיי? וככה אנחנו מתחילים בלעשות שקט. ובואו נתחיל לדבר על איך מדווחים סטטוס. זה כאילו דבר נורא פשוט, אבל בואו נתחיל בכמה קווים כלליים. עשיתי פעם הרצאה אחרת, במקום אחר, איך לנהל את המנהל שלך. ואחד הדברים שדיברתי שם, זה שכדאי מאוד ללמוד איך המנהלים שלכם אוהבים לקבל סטטוס. וזה מאוד שונה מחברה לחברה ומנהל למנהל, ותעשו את המאמץ הקטן להבין איך המנהל, מה הצ'אנל האהוב עליו לקבל איזה מידע. יש מנהלים שאוהבים לכל סוג מידע צ'אנל אחר, לפעמים זה בסלק, לפעמים זה במייל, לפעמים זה בוואטסאפ, בכל מיני דברים. אז קודם כל, תשתמשו בערוץ שהמנהל שלכם אוהב, וגם באורך של הדיווחים שהמנהל אוהב. דבר שני, אני ממליצה כשעובדים מהבית לעשות את זה פעמיים ביום. כמה זה נשמע הרבה, כשזה קצר, ותכף נראה איך עושים את זה קצר, כשאני אביא את הנוסחאות שלי, זה לא בעיה גדולה לעשות את זה פעמיים ביום, וכמובן כשעושים את זה בפוש פעמיים ביום, זה מייצר תחושה של שליטה, שזה מה שאנחנו רוצים שהמנהלים והפירים שלנו ירגישו שהעניינים בשליטה. דבר אחרון, זה להשתמש בנוסחה שהמצאתי לה, את השם היפה, Relaxing Reporting Formula, הנוסחה המרגיעה. אז מה זאת הנוסחה המרגיעה? ואני מזכירה שאנחנו הולכים לדבר על ownership, פרואקטיביות ושקיפות. אז הנוסחה המרגיעה נראית ככה. קודם כל, מה קרה מאז שדיווחתי פעם אחרונה? מה עשיתי? דבר שני, מה אני מתכננת לעשות היום? זה כמובן זה הריפורט של הבוקר, כן? וכמה זמן זה צפוי לקחת, אוקיי? הדברים שאני הולכת לעשות היום. איזה דברים אני עלולה להתעכב בהם שהם יהיו מכשולים בדרך, ומה אני הולכת לעשות כדי להתמודד איתם. פלוס לוז משוער לדברים האלה, אני תכף אראה דוגמה, זה לא כזה מסובך,
והדבר האחרון, מה אני מתכוונת לעשות אם הבעיה לא תיפטר בזמן. זאת הנוסחה, ואני רוצה להזכיר למה אנחנו נותנים את הנוסחה הזאת לסטטוס. המטרה היא להראות למנהל ולכל הסטייק הולדר שלי במשימה, שאני על זה, שיש לי אונרשיפ, ושהם יכולים להיות רגועים. בסדר? ולכן אני קוראת לזה הנוסחה המרגיעה. עכשיו בואו נראה דוגמה, איך משתמשים בנוסחה המרגיעה, אז כתבתי אותה כאן בצד שלא נשכח אותה, ובואו נסתכל על דוגמאות. הדוגמאות הן כולם מעולם של מתכנתות, אני מקווה שמי שלא מתכנתות יתחברו לדוגמאות האלה. אוקיי, אז בואו ניקח את הדוגמה הראשונה. I completed my part of feature X and I'm ready for integration. זאת אומרת, זה החלק שאומר מה עשיתי, מה זה פעם אחרונה, אוקיי? ואני הדגשתי כאן את המילים החשובות שזה completed ו-ready, זה מילים מרגיעות, אוקיי? שמשדרות סטטוס ברור, אוקיי? המשימה הושלמה. Potential problems, the API I have to integrate with may not be ready on time. זאת אומרת, אני צריכה לעשות כאן אינטגרציה עם מישהי שמספקת ל-API. I will speak to the API developer now to make sure he's ready for integration by noon. אוקיי? אז מה אני משדרת כאן? עלולה להיות בעיה. אבל אל תדאג, אני מטפלת בזה, ואני אוודא שעד הצהריים אני אקבל את ה-API כדי שאני לא אתעכב. If there is a problem with that, I'll let you know. זאת אומרת, אני אומרת, גם מה הפלן B, אם הבעיה לא נפתרה בזמן, אני אגיד לך, או אני אתקן אותך. אוקיי? אז אני רוצה שתראו שבכמה מילים אני נתתי למנהלים שלי את כל האינפורמציה שהם צריכים, כדי להגיד, אוקיי, אני שגר ושכח. אני שם את זה בצד, העניינים בשליטה. בואו נסתכל על עוד דוגמה. The feature is almost ready, except that I'm stuck on a small problem with the UI implementation. אוקיי? אז נתתי כאן, מה השלמתי? זאת אומרת, השלמתי כמעט הכל, זה כמעט מוכן. ויש לי בעיה אחת. Since I understand that it's important to release it today, I'll speak to the designer and suggest an alternative solution. כלומר, אני לוקחת אחריות, אני מראה שאני מבינה את הקונטקסט, אני מבינה שיש פה sense of urgency, ועלולה להיות כאן בעיה, ואני לוקחת על עצמי לדבר עם הדיזיינר ולהביא איזושהי אלטרנטיבה שאני חושבת שתגרום לנו עדיין לעמוד בלוחות זמנים. כשאמרתי בהתחלה שאנחנו צריכות להבין את הדדליינים הקטנים, אז הדוגמה איך להשתמש בזה, אוקיי? אני מבינה את הדדליין ועכשיו אני פרואקטיבי ואני לוקחת על עצמי איזושהי אחריות כדי בכל זאת לעמוד בדדליין. ואת כל הדבר הזה אני מכניסה בדיווח מאוד מאוד קצר. אוקיי? אני מזכירה, המטרה היא להרגיע אותו שיראה שאני על זה ושאני עושה את מה שצריך. דוגמה אחרונה, I plan to finish my task today, however, אני עובדת מהבית, כן? My kid is developing a fever, if I see it slows me down, I'll complete it this evening, or speak with you again in the afternoon to decide what to do. אז שוב אני מדווחת, אני מתכננת היום לגמור את המשימה, אבל יש כאן בעיה שאני צופה שתקרה, מה אני מתכוונת לעשות בשביל להתמודד איתה, זה לעבוד בערב, אבל אם תהיה בעיה אני אדבר איתך. זאת אומרת, המנהל שלי עכשיו יודע שהעניינים בשליטה מלאה ויש פלן A, פלן B, פלן C, ואם תהיה איזה בעיה אני אדבר איתו. אוקיי? והוא יכול גם להגיד לי אין שום בעיה גם אם זה ידחה למחר ובזה פתרנו את הבעיה. אז תשימו לב, יש כאן כמה דוגמאות למצבים די שכיחים מהעבודה שבהם דיווח קצר, שכשמתאמנים על הכתיבה שלו זה לוקח דקה לכתוב אותו, מרגיע את כל המערכת ונותן תחושה של שליטה. אוקיי? ותשימו לב שאני כל הזמן משדרת שהדדליין חשוב לי. לא תמיד הדדליין חשוב, אבל לרוב כן. אוקיי? ברגע שאתן לוקחות, ושדיברתי על להיות invaluable, אחד הדברים שעושים אותנו invaluable זה שאנחנו דואגות גם לדדליין של המשימה. לא רק לאיכות שלה. כי זה מוריד עומס גדול מהצד של המנהלים שלנו, גם אם זה מנהל פרויקט או מנהל מטריציוני או כל בן אדם שמתעסק בלעמוד בדדליין. סבבה? שאלות עד כאן על הפורמולה המהממת. אוקיי. אני לא רואה אם יש צ'אטים. אביבה, את בודקת? הרגע, אין שאלות. הרגע.
אבל שאלה מהירה, מירי, בכל זאת. כן. אם יש לי בקבוצה daily stand-ups, כן. אז אני יכולה בעצם להשתמש בפורמט הזה ורבלית? כן. אם יש daily stand-up, כן, אבל זה לא מספיק פעם ביום. אז אני מציעה לעשות את זה, ולא תמיד כל דבר מגיע לסטנדאפ. אז מה שהסטנדאפ מחזה, אז בוודאי אפשר לוותר, אבל אני מציעה גם לעשות אחד כזה בסוף היום, אוקיי? שאומר איך סגרתי את היום שלי, אותו דבר. איזה בעיות פתוחות, מה סגרתי. הרעיון הוא לעשות את זה בפוש. לא לחכות שישאלו אתכם. בסדר? הדיילי סטנדאפ, המטרה שלו, היא לחסות על מי שלא עשה את הפושים האלה. אוקיי? מה המטרה של הסטנדאפ? זה למשוך בפול. בסדר? אבל בעצם, מה שהמנהלים באמת באמת רוצים זה שתעשו פוש. שהם לא יצטרכו לעשות פול. הסטנדאפ הוא רק כיסוי. טוב. יופי. אז בואו נתקדם. ועכשיו... רגע, קפצתי יותר מדי קדימה. שני רגע. בואו נדבר על הדבר הבא, איך מתמודדים עם בעיות. אז קודם כל, כל היום יש לנו בעיות בעבודה, בסדר? זה חלק מהעניין. והטיפ של הקומיוניקיישן של בעיה זה קודם כל לזהות את הבעיה יחסית מהר. וזאת אחריות שלכם. כמו שאחריות שלכם להבין את המשימה, אחריות שלכם זה לזהות מוקדם שיש בעיה. והעיקרון החשוב בפתרון בעיות זה זה לפתור את הבעיה כשכל הזמן מבינים מה הדדליין. זה עושה את כל ההבדל בין מישהו שנקרא לזה זורם ולא אכפה, לבין מי שיש לו חשיבה ניהולית ולכן אפשר לסמוך עליו. זאת אומרת להבין כל הזמן שאנחנו, מה לוחות הזמנים, מה אילוצים נוספים חוץ מלוחות זמנים, כמו למשל אנשים שמחכים, או תלויות פנימיות בתוך הפרויקט, אוקיי? ולקחת את האחריות בצורה יותר רחבה, ולא רק איך אני יוצאת בשלום מהמשימה שלי. ואני אראה לכם איך משתמשים בדבר הזה. אז גם פה יש, כאן יש ממש מיקה ספוכה, והשאלה הראשונה שאנחנו נשאל, האם הבעיה שלנו? זאת השאלה הראשונה לשאול. עכשיו, אם התשובה היא כן, אז אנחנו מנסות לפתור את הבעיה, וכאן נשאלת השאלה, כמה זמן אנחנו צריכות להשקיע בבעיה, שלא לומר להיתקע עליה, לפני שמבקשים עזרה. הדבר הזה הוא, השאלה הזאת, התשובה של החמקמקה. אוקיי? כי מצד אחד, מצפים מאיתנו לפתור את הבעיה, ולהשקיע זמן, ולשבור את הראש, ולפתור אותה בעצמנו. מצד שני, אם נשקיע יותר מדי זמן, אז אנחנו בזבזנו זמן יקר על שטות ונקבל על זה הרבה ביקורת. אז השאלה היא, מה זה זמן סביר להשקיע בפתרון בעיה לפני שהולכים לבקש עזרה? אז התשובה היא שאני לא יודעת, ואני אגיד ככה, מי שקצת ותיק ומיומן יש לו אינטואיציה, והאינטואיציה הזאת קשורה לשאלה מה חשיבות הבעיה, מה רמת ההיכרות שלכם עם הדומיין, אוקיי? נגיד, אם אין לכם מספיק היכרות, אז אולי סביר שתלכו לבקש עזרה ולא תלשבו עכשיו שנתיים ללמוד איזה נושא שאתם לא מכירים. מה רמת הלחץ של המשימה, אוקיי? אם המשימה הזאת צריכה להיות מוכנה מחר, אז לא סביר שתשבו יום כל יום לפתור את הבעיה הראשונה שאחריה יש עוד יום עבודה שלם, אוקיי? אז יש הרבה מאוד שיקולים. אם אתן לא בטוחות, מה זה זמן סביר? אז הטיפ שלי פה זה תשאלו את המנהלים אחראים, אוקיי? מנהלים מיומנים יכולים להגיד לכם מאוד בקלות, מתוך הבנה טכנית ופרויקטלית, כמה זמן סביר לשבור את הראש על המשימה הזאת, לפני, על, על הבעיה, לפני שמבקשים עזרה, אוקיי? אז השאלה הזאת זו שאלה שאתם צריכות לשאול את עצמכם, מה זה הזמן הסביר לפתור בעיה? זה בא עם הניסיון, אבל אם אתן יותר ג'וניוריות, אז תלכו ותשאלו. אוקיי, מה קורה אם צריך עוד אנשים בשביל לפתור את הבעיה, ואתם לא מסוגלות לפתור אותה בעצמכם? אז פה נכנס העניין של הפרואקטיביות.
לא לעשות עדיין אסקלציה, לכו תחפשו מי יכול לעזור לכם לפתור את הבעיה, ואתם בעצם תפתחו ערוץ תקשורת מול הבן אדם שיכול לפתור אותה, ומאוד מאוד חשוב כמה שאפשר להגיע למצב שיש פתרון, ולא להגיע למצב של אסקלציה. לפעמים עושים אסקלציה כי זה קל, אוקיי? ולפעמים יותר גרוע, אחד הדברים שראיתי שקורה, זה שפשוט הבעיה לא פתורה. אוקיי? או שלא פונים לצד השני, או שהצד השני אומר שהוא לא יכול ואז משאירים את זה באוויר. והמטרה היא פה להגיע למצב שיש פתרון, אוקיי? ולעשות מה שצריך כדי שזה יהיה פתרון. אם יש לחץ זמן, אז לעשות תמיד תקשורת מה שנקרא סינכרונית. זאת אומרת, לדבר בטלפון, וידאו צ'אט, לא משנה איך, לא בטקסט, בסדר? תקשורת או בטקסט כשהבן אדם עונה מיד, אוקיי? לא לעשות תקשורת אסינכרונית, כלומר להשאיר הודעה ולחכות זמן לא ידוע עד שבן אדם עונה, כשיש לך זמן. וזה חלק מהאחריות שלכם ללוחות הזמנים של הפרויקט, ליזום תקשורת סינכרונית כשיש לך זמן. אוקיי? זה ממש חשוב. זה ממש עושה הבדל של סדר גודל. דרך אגב, כשעובדים במשרד, המקבילה של זה, זה, סליחה לצרפתית, להרים את התחת מהכיסא ולכת לבן אדם. אוקיי? זה מקצר זמנים בסדרי גודל, וזה תמיד ידהים אותי לראות שיש אנשים שיכולים, שיעשו הכל כדי לא לקום מהכיסא, ולפעמים בעיה יכולה להימרח ימים, כי שני אנשים פשוט לא דיברו פייס טו פייס. אז זה אחד הדברים שהכי מקצרים לוחות זמנים. אוקיי, עכשיו, בואו נגיד שגם פה אנחנו מתחילים להתקרב לדדליין, וזה נהיה מסוכן. כשאני מדברת על הדדליין, אני מתכוונת על הדדליין הקטן הזה של המשימה, אוקיי? שאנחנו כל הזמן זוכרות אותו. ומה קורה אם אנחנו רואים שהבעיה לא נפתרת מספיק מהר? אז זה הזמן לדווח על זה למנהל. וזה כבר לא קשור לי, זה ממש בזמן אמת. לדווח עליה בפוש, זאת אומרת לספר עליה, אבל עדיין ב-FYI. אוקיי? אנחנו תזכרו, המטרה שלנו להימנע מאסקלציות מיותרות. ותכף נראה איך מדווחים את זה ב-FYI, אבל כן צריך לידע. למה? כי יכול להיות שכאן המנהלים החליטו להתערב. אז בואו נראה את הנוסחה לפתרון בעיות. גם פה השקעתי בנוסחה חגיגית שעובדת לפי עקרונות של ownership, proactivity ו-transparency, והנוסחה הולכת ככה. כשאני מדווחת על בעיה, אז קודם כל לתאר את הבעיה בצורה ברורה. מה זה צורה ברורה? עם כמה שפחות מילים, אוקיי? ולהגיד, זאת הבעיה וזה הסטטוס שלה. לא, הוא אמר לי, אז אמרתי לא, אז הוא אמר לי, לא. ממש בתמציתיות שהמנהל יוכל in a glance להבין על מה מדובר. ולכתוב קצר יותר קשה מלכתוב ארוך, אז צריך להתאמן על זה. הדבר השני, מה אני עושה כדי לפתור את הבעיה? זאת אומרת, יש כאן בעיה, והנה מה שאני הולכת לעשות כדי לפתור אותה, ואם אני נעזרת במישהו, עובדת עם מישהו, לציין את זה פה, אוקיי? מי איתי כאן בפתרון הבעיה? האם יש השלכות לזה שאני מתעסקת כרגע בבעיה? למשל, יש עכשיו בעיית פרודקשן, אני עובדת עליה. אני על זה, אבל אני לא מתעסקת במשימה שהייתי אמורה לעשות, אז יכול להיות שהיא תידחה. בסדר? אז להגיד, אני עושה את זה, אני לא עושה את הדבר השני, לידיעתך, אוקיי? או זה כנראה ידחה את המשימה למחר. ולוודא, לקבל אישור על הדבר הזה, אוקיי? לקבל אישור זה גם אם הוא עושה לי ככה thumbs up בצ'אט, או שיגיד סבבה לכי על זה, ויכול להיות שהוא גם, ולתת לו הזדמנות להגיד, לא, זה לא הכיוון הנכון, תעזבי עכשיו את הבעיית פרודקשן, מישהו אחר יטפל בזה, את חייבת להשלים את המשימה שהייתה מתוכננת לך. זה גם פידבק שהוא הגיוני. אבל הסיבה שאנחנו בכלל נותנים את הפוש הזה, זה כדי לידע וכדי לאפשר למנהל להגיד, לבצע שינוי בדבר הזה, פלוס זה משדר את זה שאפשר לסמוך עלינו, נכון? זה כל הזמן המסר שלנו. אנחנו השגר או שכח, ורק תדע שהדבר הזה קורה. יש עוד סיבה שמנהלים שאנחנו צריכים לדעת שיש בעיה, וזה למה? כי מישהו יכול לבוא לשאול אותם מה קורה עם הבעיה הזאת. בסדר? אז הם יכולים לדעת מה קורה עם זה. אוקיי, סליחה, שאלות על הנוסחה הסבוכה של פתרון בעיות? יאללה, אז אני ממשיכה. אז תמיד לידע.
מירי, יש פה שאלה מהירה לנושא הקודם. מינתי, האם שעד סוף היום זו רמת דגל לא מאוחרת מדי? לגבי העדכונים פעמיים ביום והשני בסוף היום. כן, אז נתי, התשובה היא זה שאת צריכה לדעת את הדדליין ולדאוג שזה לא יהיה מאוחר מדי, אבל את ממש ממש מרימה לי להנחתה לסלייד הבא. מה שנקרא שאלה מצוינת. בסדר? אז תכף תבוא התשובה. והתשובה היא מתי עושים אסקלציה, אוקיי? אז מה זה אסקלציה? אמרתי, זה המקום שבו אני מבקשת עזרה מאנשים אחרים, ואת האסקלציה אנחנו עושים כשמתחיל להיות ריסק של הדדליין. זאת אומרת, אם סוף היום גורם לזה שאני לא אוכל לעמוד בדדליין, אז זה בוודאי מאוחר מדי, אוקיי? וזאת השאלה שאנחנו כל הזמן צריכות לשאול את עצמנו, איפה אנחנו מול הדדליין, כדי שנדע מתי הזמן הנכון. אני רוצה לספר לכם סיפור על אסקלציה שאני מאוד אוהבת. הייתה מנהלת שעבדתי איתה פעם, הייתה מנהלת מאוד חכמה ומאוד חרוצה, והיא הייתה מנהלת מטריציונית שעבדה עם הרבה מאוד גורמים בארגון, וכל פעם שהייתה בעיה בין שני גורמים שלא היו מוכנים בזמן אחד לשני, היא מיד הייתה עושה אסקלציה למנהל שלה. והיא הייתה בטוחה שמה שהיא עושה זה לטובת הפרויקט. זאת אומרת, היא באמת הייתה בטוחה שככה הפרויקט יעמוד בזמנים ושהמנהל שלה יהיה מאוד מרוצה ממנה. וזה גרם לזה שא', זה גרם להמון המון קונפליקטים עם העמיתים שלה, כי על כל דבר הייתה עושה אסקלציה ואז היו באים אליהם בטענות, ודבר שני, המנהל היה אישי אותו, אוקיי? כי היא לא נתנה לו את השקט שהוא רצה, אוקיי? ובעצם אני באתי כדי לייעץ לה, ואני לימדתי אותה את מה שאני הולכת ללמד אתכם עכשיו, מתי עושים אסקלציה, וזה נגמר בהפי אנד מאוד גדול, שאני אספר לכם עוד מעט. אז בואו נדבר על אומנות האסקלציה. אז השאלה הראשונה היא, מתי עושים אסקלציה? מי שרוצה להגיד, מה היא חושבת? שתיקה בקהל, אז אני אענה. טוב. אז התשובה הראשונה, יש לי כמה תשובות, התשובה הראשונה זה לא מוקדם מדי. למה לא מוקדם מדי? כי אני רוצה להתאמץ ולראות שאני מנסה לפתור את הבעיה לבד. אם אני עושה אסקלציה מוקדם מדי, סימן שלא התאמצתי. זה לא המקום שאני רוצה להיות, בסדר? אני רוצה לעשות את המקסימום כדי לפתור את הבעיה לבד. מצד שני, לא מאוחר מדי. למה לא מאוחר מדי? כי אם אני אעשה אסקלציה מאוחר מדי, לא נעמוד בזמנים. ואמרתי שנורא חשוב שאני אקח אחריות על עמידה בזמנים. אז אנחנו כבר כמו בזהבה ושלושת הדובים, נכון? כאילו לא חם מדי ולא קר מדי. אז איפה הסוויט ספוט של האסקלציה? אז הנוסחה היא זאת. לא מוקדם מדי, אבל מספיק מוקדם כדי שיהיה מספיק זמן לפתור את הבעיה בלי לדחות את הדדליין. אוקיי? עכשיו, הנוסחה הזאת דורשת קצת ניסיון, אבל in case of doubt התייעצו, אבל תמיד לראות איך עושים אסקלציה כשיש מספיק זמן. כמו שנתי שאלה, אם הבעיה, אם המשימה צריכה להיות מוכנה היום בסוף היום, אז ברור שלהגיד בסוף היום יש בעיה, זה מאוחר מדי, נכון? כי אין שום סיכוי שזה ייפטר עד סוף היום. ולכן כאן זה שיקול הדעת החשוב שלכם, לחשוב כמה זמן אנחנו נצטרך כדי לפתור את הבעיה, להאריך ולהעלות את זה בזמן. אוקיי? לוח הזמנים, לדאוג ללוח הזמנים זה הטיקט שלנו שרואים שאנחנו אחריות ופרואקטיביות. איך עושים אסקלציה? אני מזכירה לכם ברוח השקיפות שדיברנו עליה קודם. אז אני אתן פה שוב את ההסבר ואת הנוסחה. אז קודם כל להראות שניסינו לפתור לבד ושעבדנו עם אנשים אחרים כדי לנסות לפתור את זה. בסדר? זאת אומרת להראות למנהל שטרחנו הרבה וניסינו להימנע מאסקלציה. זה מאוד חשוב לתחושה שאפשר לסמוך עלינו. אוקיי? דבר שני. להגיד... להביא לפחות שני פתרונות שונים למה עושים עם הבעיה. זאת אומרת, המנהל שלנו הוא לחוץ, הוא עסוק, ואין לו כוח עכשיו לפתור את הבעיות בעצמו. אוקיי?
ואני מקווה מאוד שהמנהל שלכם הוא לא עושה מיקרו-מנג'מנט, זאת אומרת שהוא כן רוצה לפתור את הבעיות בעצמו, אוקיי? אבל בוא נגיד, המנהלים בדרך כלל שמחים מאוד מאוד שמביאים להם כמה אלטרנטיבות לבחור מהם, ושלועסים להם את הבעיה טוב-טוב, והם רק צריכים לקבל איזושהי החלטה או לעשות איזושהי פעולה, אוקיי? אז להגיע בזמן, להראות שעבדתם קשה, וחלק מלהראות שעבדתם על זה, זה להביא את הפתרונות. כי ברור שהפתרונות האלה זה תוצאה של עבודה שעשיתם. אז זה נורא חשוב להביא את הפתרונות באסקלציה, ולהגיד למנהל בצורה ישירה מה אתם רוצים ממנו, להפעיל אותו. לא להגיד יש לי בעיה, מרימה ידיים. לא. להגיד ואני רוצה שתעשה או שתעשי ככה וככה. זאת האסקלציה המושלמת, ואני אראה לכם דוגמה לאיך זה נראה בטקסט. נזכר בבעיה הקודמת של של ה-API. אז האסקלציה נראית ככה. לא קיבלתי את ה-API בזמן מהמתכנת ההוא, דיברתי איתו כמה פעמים, אבל הוא עובד על משימה אחרת שהיא בעדיפות גבוהה, והמנהל שלו לא מוכן לשנות סדרי עדיפויות. אוקיי? אז אני מציעה, אני עכשיו מדברת למנהל שלי, אני מציעה, או שתדבר עם המנהל של הבן אדם השני ותבקש לשנות עדיפויות, או שאני אשנה את סדרי עדיפויות שלי, אני אקח משימה אחרת בינתיים, והמשימה הזאת תידחה למחר. אוקיי? אז תשימו לב, באתי עם זה בזמן שאני יכולה לגמור את ה... אם אני עכשיו אקבל את ה-API, אני עוד אספיק היום לגמור את המשימה שלי כפי שהייתי צריכה. אוקיי? אני מראה שניסיתי לפתור בכל האמצעים. דיברתי, קיבלתי תשובה, הבנתי את הדברים, אוקיי? אני מביאה שני פתרונות אפשריים, ואני אומרת למנהל שלי בדיוק מה אני רוצה. תעשה או זה או זה. סבבה? אז זו דוגמה לאסקלציה מוצלחת, שהיא actionable ומוציאה אותנו תותחיות ואחריות. שאלות על אסקלציה? להדס יש תוספת, לא רק לתת הצעות, אלא גם להמליץ באיזה לבחור, לדעתך. אני מסכימה ומסכימה. זה מאוד תלוי בסוג המנהל שלכם. לפעמים, אם המנהל שלכם פתוח לשמוע, אז אני חושב שזה רעיון מצוין להגיד איזה מעדיפויות כדאי לבחור. לפעמים זה לא... לפעמים אתם לא יודעות, אז כדאי לא לסבך. למשל, בסיטואציה שיש כאן, אני לא יודעת מה התשובה הנכונה. אוקיי? יש כאן הרבה גורמים שאני באמת לא יודעת, אני לא יודעת מה המשימות של הצוות האחר, אני לא יודעת מה גורם. מישהו כאן צריך ללכת ולפתור את הפלונטר, אוקיי? אז אני לא בטוחה שאני יודעת מה להמליץ. אז אם אפשר ואם יש אקספטנס לזה, אז כן, תגיעו מה דעתכם, מה כדאי, אבל לא תמיד אתן יודעות את כל ה... עושים אסקלציה, זה בדרך כלל שיש לכם מידע חסר, אוקיי? אז צריך כאן להיזהר קצת. טוב, עוד מילה לגבי איך עושים אסקלציה, לגבי באיזה אמצעי עושים את האסקלציה. אז זה דבר שכדאי מאוד לסנכרן אותו. למשל, אם יש מנהל שאוהב לקבל את האסקלציות שלו, נגיד בוואטסאפ, אז אל תשלחו לו סלק. ולהפך, אוקיי? זה דבר קטן, אבל הוא נורא חשוב, כי אסקלציה זה בדרך כלל דבר דחוף. אז תוודאו עם המנהל שלכם איך הוא רוצה לקבל את האסקלציה, ולא רק זה, אלא גם על מה הוא רוצה לקבל אסקלציה. כי יש מנהלים שלא רוצים אסקלציה על כל דבר, ויש כאלה שמאוד רוצים לקבל אסקלציות גם על דברים שנראים לכם פחות חשובים. למשל, אם יש פרויקט שהוא יותר קריטי מאחרים, אז המנהל שלכם יכול להגיד לכם, תעשו לי אסקלציה הרבה לפני שהבעיה מתנפחת, אוקיי? כי אני חייב לדעת כל דבר בפרויקט הזה, אוקיי? עבדתי פעם עם מנהל שהיו שם בעיות תקשורת בינו לבין המנהל שלו, ואני מדבר על זה שהיה VP R&D ועל המנכ״ל, אוקיי? והיו שם המון קונפליקטים לגבי מתי לתקשר מה, ואני אמרתי ל-VP R&D, למה שלא תלך תשאל אותו איך בדיוק לעשות אסקלציה לדברים ומתי לידע על מה. והמנכ״ל לקח את זה מאוד ברצינות וחזר עם תרשים זרימה,
פשוט תרשים זרימה שאומר, אם בעיה בפרויקט הזה, תגיד ככה, ואם זה ככה, ככה, וכן הלאה וכן הלאה, והוא צייר לו את זה ללוח, ומאז היחסים השתפרו פלאים, כי פתאום פתחו את הנושא הזה שגרם להמון קונפליקטים של על מה לעשות אסקלציה, מתי ובאיזה דרך. למשל, אחד הדברים שהיו שם, יש פרויקטים שהמנכ״ל, זה היה בייבי שלו, אז על הפרויקטים האלו אמר, תתקשר אליי תמיד בטלפון, גם אם זה באמצע הלילה. אוקיי? אז זה חשוב להגיד את זה, אוקיי? כי זה תאום ציפיות. אני לעובדים שלי, אני תמיד הקפדתי להגיד מתי לעשות אסקלציה ואיך, אני יכולה לספר לכם את הנוסחה שלי. אם זה, הייתי אומרת להם ככה, אם זה סובל דיחוי למחר, תשלחו לי מייל. אם זה סובל דיחוי לעוד שעה, תשלחו לי וואטסאפ. אם זה לא סובל דיחוי בכלל, תתקשרו. זהו, נורא קל. יודעים איך המערכת הפעלה שלי עובדת, אז עכשיו קל להפעיל אותי. אוקיי? מי שמשתמש בשיטה שעובדת לי, הוא חביב עליי, בסדר? הוא עובד המצטיין שלי, כי אחרת אין לנו קונפליקטים של תקשורת. אז זה ממש חשוב לעשות את זה. אני אולי אסגור בהזדמנות זאת את הסיפור על המנהלת עם האסקלציות. הייתה שם כמובן בעיה באלגוריתם של התקשורת, וברגע שנוצרה שם שיחה, הובהר שמה שהמנהל שלה רצה, זה בעצם לעשות אסקלציה רק במקרים מאוד מאוד בודדים, ופשוט לנסות לפתור את כל הבעיות בעצמה, וברגע שהיא הבינה את זה, אמרה, וואי, איזה מטומטמת אני, ובזה נגמר העניין. הפסיקה לעשות לו אסקלציות, ומערכת היחסים שלה איתו, עם המנהל שלה, השתפרו פלאים, וגם עם הקולגות שלה. למה? כי ברגע שהיא עשתה אסקלציה, כל פעם שהיה קונפליקט בינה לבין הקולגות, למשל, היא הייתה מנהלת פרויקט, כן? אז אם מישהו לא עמד בזמנים, והייתה הולך למנכ״ל, זה היה נראה כמו שנה. ובעצם היא, כתוצאה מהתהליך הזה, יצרה יחסים של הרבה יותר עבודה משותפת עם המנהלים האחרים, ובעצם מה שהם התחילו לעשות זה שאם הם כבר מגיעים למצב שהם לא מצליחים לפתור את הבעיה ביניהם, הם עושים אסקלציה ביחד למנהל. וזה טיפ נורא חשוב שאני רוצה לתת על אסקלציה כשיש קונפליקטים בין צוותים. לעשות אסקלציה ביחד זה גם מוציא אתכם חברים טובים וגם מחזק את הזוגיות שלכם, אוקיי, בהמשך הדרך. והדבר הכי חשוב שעושים אסקלציה ביחד זה שתסכימו על מה הבעיה ותסכימו על מה הפתרונות אפשריים. זה מוציא את כל האמוציות מהקונפליקט וזה הופך אותו לבעיה, נקרא לזה יבשה, עם פתרונות יבשים שאפשר להחליט עליהם בצורה לא אמוציונלית. עכשיו בדרך כלל שעושים אסקלציה זה שכששני אנשים, לכל אחד יש דעה משלו מה צריך לעשות. אז כשעושים אסקלציה שני אנשים ביחד, זה כמובן מומלץ לא להגיד מה הדעה של מי. אוקיי? אם תצליחו לעשות את זה, אז תצליחו להגיד למצב שיחסי העבודה שלכם מאוד מאוד טובים. וגם תראו שלפעמים ההצעה של זה מתקבלת, ההצעה של זה מתקבלת, וזה מאוד גורם ליחסים להיות רגועים ופותר המון קונפליקטים. הבחורה הזאת שדיברת אליה נהייתה יד ימינו של המנהל שלה, בעקבות הסיפור הזה, עם ללמוד איך לעשות אסקלציה. זהו, אז זה הכוח העצום של תקשורת נכונה תוך כדי טסקים בהולים. הדבר האחרון שרציתי לדבר עליו זה בעצם איך לזכות בנקודות זכות נוספות מהמנהלים שלנו ומהסביבה שלנו כדי להיות ה-invaluable employee שאני מדברת עליו. ויש לי כאן כמה דברים שאני רוצה להגיד. אז קודם כל, כדי להפוך להיות מישהו מוערך, כדאי מאוד לזהות מה כואב למנהלים שלנו ולעזור להם לפתור את זה. ועכשיו אני לא מדברת על המשימות השותפות. אם תגלו איזה כאבים, מה כואב למנהלים ותעזרו להם לפתור, אתם זוכות בכל היהלומים שהיו קודם. למשל, מה זה כאבים של מנהלים? אחד הדברים הכי שכואבים למנהלים, כפי שאמרתי שהמנהלים שרוצים שקט, זה שיש להם כל הזמן בעיות בצוות. אז אם אתם רואות שיש מישהו בצוות איזושהי בעיה שהוא לא מצליח לפתור, זה למשל בעיה טכנית, או בעיה פרסונלית שמישהו לא יכול לעבוד כי יש לו איזה עניין, תעזרו לו לפתור את זה. זה עזרה שנייה למנהלים שלכם. ו...
לספר על זה אחרי זה למנהלים שלכם שעשיתם את זה. אוקיי, זה חשוב. במסגרת קצת יחסי ציבור, לא לספר על זה בשחצנות, אני יודעת שכולן כאן כמעט נשים שלא אוהבות להשתחצן, אבל רק לספר, עשיתי את זה, לא בשחצנות. לפתור לבד בעיות שיש מול גופים מקבילים. בדרך כלל מנהלים מתעסקים המון בפתרון בעיות בין צוותים, קונפליקטים של עדיפויות, קונפליקטים של דעות, קונפליקטים של יחסים לא טובים. אם אתם תצליחו לפתור חלק מהבעיות האלה, תעשו טובה גדולה מאוד למנהלים ולמנהלים המטריציונים מסביבכם, וזה תועלת מאוד מאוד גדולה. יש הרבה מקרים שהאנשים שמסביבכם צריכים מידע, אוקיי? אם יש לכם אפשרות, תנו להם את המידע שהם צריכים בפוש, גם אם לא ביקשו מכם. אבל אם אתם יודעים שמישהו צריך לתת למישהו את הפתרון לפני שהוא אומר אני צריך אותו, זה invaluable, אוקיי? אז אם אתם יודעים שמישהו צריך איזה מידע ויש לכם את זה בקצה האצבעות, תשלפו ותיתנו, אוקיי? אם למישהו, אתם שומעים שמישהו יש לו בעיה ויש לכם איזה רעיון, תתרמו רעיון לאיזושהי חלופה. אז קצת להתעניין במה שקורה סביבכם ולעשות איזה אקסטרה מהלך, והאקסטרה זה בדרך כלל, אני מדברת רק על מקרה שזה לא דורש מכן מאמץ מיוחד, זה קונה לכם נקודות, ולזכור לספר שעשיתם את זה בקטנה, ממש בקטנה, למי שזה רלוונטי אליו. אני יכולה לספר לכם על אנשים שדיווחו לי, היה לי ראש צוות שבא ואמר לי, תקשיב, אני יודע שבצוות אחר יש בעיה ששוב ושוב חוזרת על עצמה, ויש לי רעיון איך לפתור אותה, ומה את אומרת? אני יכול לקבל איזה יומיים כדי לכתוב איזה סקריפט שפותר את הבעיה? אמרתי לו, קח את היומיים האלה, והוא פתר בעיה של צוות אחר, אוקיי? כי זה עצבן אותו שיש לו פתרון ושלא עושים, הוא הלך ודיבר איתם והם הסכימו ופתר את הבעיה. אני אפילו לא ידעתי שיש בעיה כל כך חמורה, אבל הוא כבר ידע, אז הוא בא לספר לי את זה עם הפתרון, אוקיי? בן אדם מאוד מוצלח, שאחרי זה באמת קודם. דוגמה אחרת למישהי שהייתה פרוגרם מנג'ר אצלי, שהיא הייתה כל בוקר, היינו מגיעות שתינו יחד מוקדם למשרד, והיא הייתה אומרת לי, בוקר טוב, יש בעיה כזאת וכזאת וכזאת, ורק שתדעי איפה היה, אני הולכת לטפל בה, אל תדאגי. אין דבר שחימם להתעלב יותר מזה שיש בעיה שאני לא צריכה לטפל בה. אוקיי? היא, מה שנקרא, היא ידעה איך לדבר איתי, כן? לספר לי שיש בעיה שאני לא צריכה לטפל בה ושהיא תיפטר, זה באמת מחמם לב. כי אני מנהלת שכל מה שאני רוצה בחיים זה לשבת עם הרגליים למעלה ולא לפתור בעיות. אני לא צוחקת, כאילו יש לי הרבה צרות אחרות. אז תפתרו לי את הבעיות ותספרו לי על זה, בסדר? אז זה הנקודות זכות, לספר לי שפתרתם בעיות. אל תשכחו לספר. ואם אתם לא יודעות מה כואב למנהלים שלכם או לקפיר שלכם, תשאלו, פשוט תשאלו, איך אני יכולה לעזור לך? שאלה שתמיד, אם יש לכם דקה הזמן, תשאלו איך אני יכולה לעזור. שאלה השאלות. נורא פשוט, והרבה פעמים יגידו לכם איך אתם יכולות לעזור, אוקיי? לפעמים זה יהיה משהו קטן, ולפעמים יגידו לא תודה, אבל מאוד יעריכו את הג'סטשר, אז אין מה להפסיד מהשאלה הזאת. אוקיי, אז אני מתקרבת לסוף המצגת ואני אסכם את זה במשפט מאוד פשוט. תוודאו שאתם, כדי להיות invaluable employee, תוודאו שאתם הגורם שעושה שקט ולא רעש. זאת אומרת, אתם ליצור פתרונות ולא בעיות, כל מה שאמרתי עכשיו הוא מתמקד באיך אתם מייצרות בעיות ולא פתרונות, הפוך. פתרונות ולא בעיות, כמובן, על ידי הדיווחים המדויקים, דיווחים בזמן, לקחת בחשבון את לוחות הזמנים, לדווח כל הזמן בפוש, לא לחכות שישאלו אתכם, תמיד לדווח בפוש ולעשות אסקלציה מעט, רק אם חייבים ובזמן, אוקיי? ואם יש לכם בעיה עם השותפים שלכם לעניין, אז ביחד ומסומכנים על הבעיה ועל הפתרונות האפשריים. כל הדברים האלה, אתם עושים לסביבה שלכם שקט ויצאתם מלכות. זהו, אז מה למדנו היום? למדנו איך לדווח סטטוס בצורה נכונה, איך לטפל בבעיות מבחינת התקשורת שלהם, איך אומנות האסקלציה ואיך להשיג נקודות בונוס
בתקשורת מצוינת ובעזרה לזולת. וכל הדברים האלה יגרמו למנהלים שלנו לראות אותנו קודם כל, להבין שאפשר לסמוך עלינו, לאפשר לנו לנהל אותם, נכון? דיברנו על זה שאנחנו צריך לנהל את המנהל, ככל שסומכים עלינו יותר, ככה אנחנו יותר יכולות לנהל את המנהלים ולגרום לעצמנו שתהיה לנו יותר השפעה, לקבל הערכה, לקבל קידום, לקדם את האג'נדות שלנו בארגון, וכמובן התחושה הזאת שרואים אותנו, שהיא תחושה נורא נורא חשובה. וככה אנחנו נהיה invaluable employee, נכון? ownership, proactivity וtransparency, השילוש הקדוש. זהו. סיימתי משום מה. הוא לא מתקדם לי לסלייד האחרון. לא רוצה לסיים. לא, משהו בקנבה לא מסומכן. אני כל המצגת, דרך אגב, רואה את המיוט שכתבתי לעצמי לשקף הבא. אז תדעו לכם שאני מתמודדת פה עם קשיים נוראים. אז אני אפסיק את השאר ואני פשוט אגיד לכם שזהו, שסיימתי, ושיהיה בהצלחה עם היישום.